הסרט הזה מספר על המתח בין לימוד גמרא ובקיאות לבין אתה מתעסק עם קולנוע, עם החיים. זה סיפור אהבה מטורף. העולם עדיין לא ראה דבר כזה. מי שאלו שם אמר בסרט, סיפור שהעולם עוד לא ראה. אמת. הנושא היה נראה מראש שזה משהו שאי אפשר באמת לעשות עליו סרט מעניין, וזה הוא סרט מרתק. בהקרמה שיצאנו לפני, חילונים גם ששמו כסף, אז הם באו לאחת ההקרנות, אז הם באו ואמרו לי, תגיד, מה זה בסוף שאתה אומר, הם אומרים, אנו רצים והם רצים, אבל למה אנו רצים לעולם הבא? מה רע לכם בעולם הזה? בסדר, גם. אז הסברנו מה שהרב קוק אומר, שאור עולם הבא בעולם הזה, שבת, 1.60 בעולם הבא, אנחנו רוצים לחיות את האור של העתיד לבוא גם פה, ועולם הבא זה עולם של הבא, תשובות. אני אשמח מאוד להערך פה, סיבה מסך טוב. אבל אם עכשיו יש איזה מישהו למד, לא כל כך, לא הבין את זה, עדיין, אבל השקיע הוא...